עורכת ערוץ החוף, שירי הדר, שלום. שלום, כן, המילים מעבר חד לא התאימו יותר מכאן, אני מקווה שבאמת המחאה מוצדקת ככל שתהיה, תפגע פחות בנושאים לנדבג, ואנחנו כאן לדבר על נושאים שמחים, במידה והמתיחויות בצפון ובדרום גם כן יאפשרו זאת. אז אנחנו בעצם בחודש הכי כיפי שיש, זהו, שמנו את הילדים בבתי הספר, בגנים, האחד בספטמבר מאחורינו, ואנחנו יכולות לדבר בעצם על המחירים שצונחים. זה קורה מדי שנה, ברגע שהחופש הגדול מסתיים, וקצת לפני החגים יש איזו אמבטיה של מחירים, היא יורדת. עכשיו יש חודש שלם. זה חודש כמעט שלם עד לערב ראש השנה. אז אני כאן להראות לך אילו פערים ענקיים מצאנו בין אותן חבילות שעשינו השוואות. תתחילי לרשום, באמת בדיוק בשבילך. הנה, בבקשה, אנחנו רואים, שירי. הנה, שישה יעדים, שם ככה דוגמה, כי באמת אין ספור יעדים מצאנו. למשל, הפער הכי גדול היה בבודפסט, היא מאוד מאוד מבוקשת בחגים. שימי לב, זה אומר שאם את תטוסי מתישהו בספטמבר, תכף נדבר על מתי גם הכי עדיף, זה יעלה לך כ-281 דולרים לכל הסיפור. זאת אומרת, גם טיסות, גם מלון, העברות וכו'. ואם אתם זוג לצורך העניין, שימי לב לפער, מדובר בהפרש של 892 דולרים לזוג, זה מטורף. זה מטורף. כלומר, שלושה שבועות קדימה, ראש השנה, את צריכה פשוט לשים עוד אלפייה לפחות של דולרים כזו. דולרים, כן. אותו דבר, לא רואים את זה פה בטבלה, בורגס, פאפוס, היית לא מזמן, יעדים שעדיין גם נורא נעים וחם, זאת אומרת, זה חודש מעולה, עדיין ליעדי בטן גב, ליוון, כפריסין, כי אפשר ליהנות מהשמש, נכון, בחגים כבר לא תהיה כל כך שמש. נכון, סוכות זה כבר סיפור אחר. אז זה דווקא מעולה שזה יצא עדיין ככה מוקדם החודש הזה. עוד יעד שאני אישית קרוב לליבי ומאוד הופתעתי לראות. לונדון? לונדון, לונדון, בירת הממלכה הבריטית, באתר אקספלורר, שזה אתר להשוואת טיסות, מצאו רק טיסות הפעם, לא חבילה שלמה, שאם את תטוסי מאמצע ספטמבר, ותכף בדיוק על זה אני רוצה להתעכב, אז המחיר הכי זול מכל הטיסות שישבו, כל יעדי אירופה, לונדון הייתה בראש, ניצחה את כולם, עם הפרש גם יפה בין 291 דולרים ל-439 דולרים, זה פשוט הפרשים מטורפים, שוב, לאותם תנאים בדיוק. כמובן שזה כבר טיסות לואו-קוסט, הטיסות סדירות זה כבר בחירה של הנוסעים עצמם, פה היה מדובר בטיסות לואו-קוסט של חברת וויזר. עכשיו, זה לא סתם ספטמבר, זאת אומרת, השבוע הקרוב עדיין המחירים ככה מדשדשים, כי, זאת אומרת, עדיין יקרים יחסית, עדיין משפחות חוזרות קצת יותר מאוחר, זה הוזילה. אחד בספטמבר כבר לא קדוש, נכון, כבר לא קדוש, נכון. אנשים עוד מוכנים לקחת את הילדים לעוד שבוע אקסטרה. ובניתוח שעשו עבורנו, אתר טראבליסט מצא כמה משפחות מוכנות לוותר על ימי לימודים לטובת ימי חופשה קצת יותר זולים. המון. זאת אומרת, הרבה יותר, כמעט 40%, הרבה יותר משנה שעברה. כל שנה המשפחות מתחילות לצמצם את העניין הזה. Okay. עכשיו בוא נראה את העוגה ככה שהכנו לכבוד הסיפור הזה. מי המרוויח הגדול מירידת המחירים? אז כצפוי צעירים, כמו שאת רואה, 31% הם גילאים, כן, אנחנו רואים אחוזים ומתחתם רואים גילאים של אנשים שענו על הסקר. אז בין 21-24 ענו שהם הולכים לטוס בזמן הזה. אפשר להבין למה, הם בדיוק בתקופה הזאת שאחרי צבא, עוד אין עבודה מחייבת שאסור לקחת ימי בדיוק, חופש. בדיוק, וגם פנסיונרים או אנשים קצת יותר מבוגרים, באזור גיל היה 64, אז גם נחמד להיות צעירים, גם נחמד להיות פנסיונרים, ואז לא צריכים לחכות לשום חופשה מובנית מראש. בקיצור, איזה... מהרו, מהרו, ועוד יד אחרון לסיום, סנטוריני מחכה עם מחירים שירדו מאוד, זה יד מאוד יקרתי, מאוד מבוקש, זה החודש לנצל את היד הזה. יאללה, איזה בסה שיש בחירות באמצע ספטמבר, אני לא יכולה. ואנחנו נשארות פה. אנחנו נשארות פה, נכון, שירי, אבל אתם יכולים. תודה רבה, שירי הדר. תודה.